אל תגידו יום יבוא, הביאו את היום, כי לא חלום הוא לא ניצן, אני ננה. כאילו אני, זה משפט ענק, אל תגידו יום יבוא, תביאו את היום. אך איזה כיף לחיות, אל תגידו יום יבוא, תביאו את היום. תביאו את היום, אחי, אז אל תצא לי, אתה מדליק אותי, אחי. אז תפסיק לעשות את זה, אחי, אתה משגע לי את הקופסה שלי ואני רוצה לנסוע לעבודה, ואתה משגע אותי, אחי. אני לא אגיד. אז תתחיל לזוז, אחי. אוקיי. אל תגיד לי יום יבוא. אני לא אגיד. תביאי את היום אלינו. בסדר. השתבח, אחי, זה משפט ענק. יש משפטים שאני כועס, כאילו, יא זין, לא יכלת לשבת לכתוב אותם מתת? למה נתת לבן אדם לכתוב את זה? למה לא היית מספיק מהיר? למה לא היית מספיק? למה לא היית מספיק חד? תכתוב את זה אתה כבר! יש עכשיו מלא משפטים שאנשים הולכים לכתוב אותם היום, ואנחנו הולכים, סתם נוסעים. טוב, אנחנו נוסעים היום להופעה, אין ברירה. אם לא תעיפי אותו פעם הבאה, זה יהיה באמת. לא נראה לי ששווה לך, אני לא כזה... אין לך סטופ! אין לך סטופ! אין לך, זה היה בצחוק! יש איזה סדרה שאתם רואים עכשיו? ראיתי עד עכשיו טיטו ורופו. אני קולט שלפעמים אני רואה סדרה, אני עוצר רגע אחד, זה נותן לי השראה לאיזה שיר, אני כותב כמה שורות וממשיך את הערב. כשראיתי את הפרק האחרון של שובר שורות שסיימתי לראות את הסדרה, היה לי רגע עם עצמי שאמרתי, אוקיי, סיימת עכשיו לראות את הסדרה הכי טובה שכנראה ראית ותראה בחיים שלך. ומאז לא מצאתי שום דבר שמדגדג לזה את הביצה. והיו סדרות טובות, אבל לא ברמה הזאת, לא יודע. נראה לי משהו גם עם הלוקיישנים וה... ג'סי! ג'סי! דברי איתי אם צריך משהו. יונתן, let's go, my bro. Let's do it. Let's get it. ג'סי! ג'סי! Yo, Mr. White, what are you gonna give him? Oh my God! דוד, לא סגרת את השאר, אחי, אנחנו פאקינג, יש לנו חוקים של חדרה, אחי. סורי, ארגן מגונה של אושר לי. גם מעברה זה לא מקום לגור בו. תראה איזה אישה. תראה מה תלוי לעלה זה. ואתה רואה את העצים שם? כן. ואת הבית הנטוש בסוף? כן. שם צילמנו את השיר. שם צילמנו את השיר. אני לא רוצה להיות עצוב. הייאוש הזה חצוף. אין על חדרה, אחי. כשסיפרתי בחדרה שאני מתחתן, וכולם קפצו עליי, מזל טוב, כפר עליך, יור, זה לא יאמן, וזה. ואז אתה יודע, באותו יום אני מגיע לתל אביב, מספר לחבר בתל אביב שאני מתחתן. תגיד, אתה מטומטע, מה אתה עושה? כאילו, איך? מה? כאילו, סיפרתי לבשורת איוב, אחי. אנחנו אמנם מדינה אחת, אבל איך לעזאזל בן אדם שגר בחדרה אמור להבין הלך רוח של בן אדם שחי בירושלים, שאמור להבין הלך רוח של בן אדם שחי בעוטף עזה, שכאילו אני אומר, ה-state of mind הוא אחר. ההוא חי במושב כפרה, עם פרות כל היום, חולה ויזים. וההוא, בכלל במגדל, בקומה 47, בהייטק, עובד 8-5, לא תחביב, להעיף עפיפונים בסופש. איך? זה יבין את זה. ומה מישהו בתל אביב היה אומר על זה? צריך לצאת מהקונספציה. נעמה לוי, מורה מטורפת. איזה כיף לחיות. יש הרבה אנשים שאוהבים לדבר עם הרבה צרה. תמיד הלסת התחתונה היא יותר שמותה, היא כאילו... אני מת על אנשים כאלה. מת להיות כזה חסר אחריות, כזה שעולף יחף. מכיר את האנשים האלה? חובה. בן אדם שיש לו טבעת בכף רגל, זה בן אדם שניצח את החיים. בכף רגל באצבע יש את הבוין, אחת לידה. מי שיש לו שם טבעת, זה איש שפיצח את השיטה של החיים. בוודאות, אני אומר לך את זה. הנה. כן, ספיר. מה קורה? הנה, אנחנו בחוץ, בואי תפתחי לנו. קיצור, תחזור אותם, זה ירדן פה. שלום, חיים שני. איך, מה מצבם? אמרתי לנו לעשות את אלינור, עד שתבוא. היי, התאכזבתי קשות, פלשתי לב. קודם כל אני רוצה להגיד לכם שלום, סליחה שנכנסתי בסערה ולא אמרתי שלום. עדי גר בקרוון מדהים, כשלא היה כלי נגינה, היו כלי מטבח. ואז הוא רצה לעשות סקיצה לבאדם, היה חסר לו איזה כלי נגינה, הוא לקח מזלג וכוס, ואתה שומע... אין לי פה מזלג, אבל אתה שומע... קודה, אתה צודק 1000%, אחי. 1000% אתה צודק. מה שלא אמרת? מי לקח לי סיגריה? סליחה, כשאני... יותר טוב, חייב לי, סליחה. איזה כיף לי. תביא מפיות! עודה, עשה לי זרם, אני בעיה, אני מקבל את הזק, זה מדליק אותי, למה? אני איש רגיל, אחי, אני לא פנוי לזה. מי לקח לי סיגריה? איש רגיל, שהוא איש רגיל.
ערב טוב. עוד הפעם הוא בא חתיך מדי כוס. בטלי את ההופעה. די, לא יתחיל, לא יתחיל, סתם אומרים. אני מרגישה שעות. וואי, וואי, אוי ואבוי לי, אישה, זה דבר מטורף אם מרגיש תחושות. אנחנו בסכנת אבונות אם את מרגישה ככה. רגע. מ-11 משנים את ההנחיות. אני לא אמרת את זה לדעת. אז בוא נשאיר בשעה 11 את השיר בפרק הבא. יואי אלוהים, יש מצב שאחרי השיר ניצצות אנחנו בפזצתא, יגדם. ב-11 משנים הנחיות. היום, בלילה? אני אומר, אם כבר נמות, לא מעצבות, רק מהתשוקה, אחי. אני עוצם את הנה. אחי, העיקר אנחנו ביחד. אני מוכן למות איתכם ביחד. אין לימודים, קייטנות, לימודים, אין כלום. אשתי, את רואה מה קורה? רגע, מחר אין כלום? אין בית ספר? ילדים? בוא נראה מה קורה. הרי אם יש אזעקה, אתה לא תשמע אותה, כי יש רעש. המיקרופון פורץ אמור להיות הצלבני, אתה אמור לצעוק, צבע אדום, הוא מפסיק את הבמה. סתם שתדע, כאילו, ככה זה עובד. תדריכי, תבדי. קודם כל, לא משנה מה קורה, לא להילחץ, להישכב על הרצפה וידיים על הראש. להישכב על הרצפה ולהרפות. ולהרפות. יהי שלום במחוזותינו. יהי שלום, וואו, איזה שיר מפחיד. לא, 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 זה לא טוב לנו. יהי שלום במחוזותינו. יואו! זה לא להיום, זה לא להיום. זה לחץ. בלי לחץ, בלי לחץ. אתה לחוץ? אה? אתה בלחץ באמת? אמא שלהם. למה אני לא בלחץ מכלום, יא אני לחץ? למה אני לא? אין בי טיפה של פחד בכלל, אבל... הנה, עכשיו מישהי שלך לי, האם ההופעה מתקיימת עכשיו כרגיל? רשמתי לה כמובן, היא רשמה טוב בדרך, בלחץ מהמצב. בוא נראים בקהל. בקהל. כמה בקהל. אוקיי, אז המצב הוא כזה, אנחנו נמצאים כרגע באתר גרייט מודיעין. כולם פה בלחץ, ביטלו חצי מהאנשים את הגעתם. מירה. אמרה לי שכנראה לא תהיה הופעה, יונתן שיקר, שהכל הולך לגדל. יש מלא אנשים. בואו נעשה סט להופעה שלא יודעים אם היא תתקיים. שתדעו שהיום אני באווירה של החיים. עדי, זה בסדר שאני מנשק אותך מלא בהופעה? בטח. יש. לא מעלה, אני מנשק גם אותך הרבה. ירדן, אולי אני אלך אחורה גם. סליחה שישבתי לך, שידחתי לך, את מסכימה לי? כפרה, אני מסכימה לי, עשו לה כפיים! חשוב מאוד שתמיד כמעט תיכנס כמה שיותר בעיה לכלל. של תל אביב ירושלים. גרדיאנס לסיום. צריך ללמוד את זה? בלי קד. זה לא קורה, נוחה, החלטה. יש? נסראללה שולח לנו טילים ואנחנו נשיר לא תוכל אדם לדעת יש? ונגן כאילו זה היום האחרון שאתה קודם, תתחיל להתמצמץ אתה סתם עושה לי את זה ואני משתגע, סתם, מה תשגע אותי? חבר'ה, יש למישהו הערה, טענה, מענה, רוצה להגיד משהו? מישהו רוצה להתפטר? לא, יופי חבר'ה, באמת, בשיא הרצינות. אנחנו באים לתת בראש ולעשות לאנשים אסקפיזם, למה זה מדינה שחייבים לברוח מהמציאות. אנחנו ניתן להם את זה כמו שצריך, ואין שמח ממני שזה עם האנשים שנמצאים פה. אני אוהב אתכם, שיהיה לנו בהצלחה. אני אומר איציק מיוזיק מייק יו לוז, ואתם עונים קונטרול. איציק מיוזיק מייק יו לוז! צהריים טובים, אני חייב להודות לאנשים המיוחדים שהיו איתי אתמול בגרי מודיעין, איזה קהל מדהים אתם. הייתה לנו כזו שמחה בלב, כשבמקביל היו כתבאמים באוויר. אני לא אשכח את ההופעה הזאת בחיים, זו זכות גדולה. וזהו, נו, איראן לא יכולים עלינו בחיים, אף אחד לא יעצור אותנו.